ערב טוב לכולם וחג אורים שמח. התרווחו בכיסאות כי הערב מארח משוררת משלנו מהקיבוץ המאוחד, משוררת עם סגנון אדם מיוחד. ולערב זה יהיה גם גוון יוצא דופן, תשאלו ודאי כיצד איכה באיזה אופן. ובכן חברים, התכוננו לתדמה כי את שירי השאלה היא תציג בעצמו. וכעת חברים, אבא ונקירה, את האישה והאגדה, את רחל שפירה. הכל התחיל שם באמצע שנות ה-40, כשנולדה וגדלה בקיבוץ שפיים. רחל הייתה עוד ילדה קטנה, בזמן ההוא, ימי קום המדינה. החיים בקיבוץ אז לא היו קלים, הבריטים פשטו על הקיבוץ וחפשה מעפילים. כשהבריטים נעלמו והמלחמה התקרבה, הקיבוץ קלט את אנשי בית הערבה. ושנה אחר כך גם אימצו באהבה את שמוליק הגוץ שמקפריסין ובא. כן, ישר על תוך החינוך המשותף עם רחל, נתן, אלדד ויתר עטף. רחל שגדלה עם הקיבוץ המתפתח, את כישרונה הרב החלה לקפח. במקביל עסקה בחינוך מיוחד בגן ולימדה עברית את תלמידי האולפן. כתיבתה המופלאה אל האור יצאה כשיאיר רוזנבלום ביקר בקבוצה, בקיבוצה. ואת השיר שכתבה לזכר בן כיתתה, אלחין, שרה רבקה זוהר, וכל המדינה מחתה. ומאז ועד היום שיריה מתנגנים, כי את שיריה הלחינו טובי המלחינים. שיריה השתתפו בפסטיבל הזמר והפזמון, פסטיבל שירי הילדים וגם בקדם אירוויזיון. ולמי שלא יודע, השירים הכי יפים של הכל עובר חביבי ולהקת חופים, של האחים והאחיות ושל חלב ודבש, הם פרי עטה, כן כן, ויש יותר חדש. של חווה אלברשטיין, ירדנה ארזי וריקי גל, של מרגול והדצים, כן ולא אחדל, גלי עטרי, רוחמה רז ואילנית, ועוד רבים וטובים מחוד החנית. שרים את שיריה והם כל כך מוכרים, עד כי נדמה שנכתבו בידי עשרות משוררים. הערב כמובן נספיק רק לטעום, לא לזלול, את כל מגוון יצירתה לא נוכל כאן לכלול. אז מקווים שתישארו עם טעם של עוד, ועכשיו בואו כולנו נעשה כבוד. ונזמין לבמה נגילה ונשירה, חיות כפיים, בבקשה לרחל שפירה. חג שמח ושבת שלום, הכל במת אחת. ממש כיף להיות פה, לראות את התכונה, לקרוא את כל השמות של האנשים שמשתתפים, ולפעמים מי זה המשוררת הזאת שכל כך הרבה אנשים שרים את השירים שלה? אני האמת לא ידעתי הרבה על צובה, אז הסתכלתי באינטרנט קצת לבדוק מה כותבים על הקיבוץ הזה, וקראתי מה שאתם כבר יודעים, איך ייסדו ומי ייסד, ובהתחלה קראו לזה, רצו לקרוא משגב פלמח, ואם אתם שכחתם כבר, אז זה נילון, לא נורא. ואז קראתי את, את הדף שלכם, אני חושבת, וקראתי שהמקום הזה הוא ממש גן עדן. הכל טוב. אנשים עובדים, חיים חיי שיתוף, מקבלים תקציב, ואמרתי, איזה כיף. איך אני אבוא עם השירים הנוגעים והעצובים שלי לגן עדן הזה ולהזכיר לחברי צובה קצת בעיות ופחד וחרדות ובדידות וגבויים. וחשבתי לעצמי, מה תקלקלי להם את החיים הנפלאים האלה? ואז במחשבה שנייה חשבתי, בעצם בטוח שגם חברי צובה בתוך גן העדן הזה חווים חוויות מורכבות, ויש להם ניסיון חיים עשיר, בטח מסתדר. אז אני פה, וגם אתם פה, ושלום לכל הילדים שיושבים קדימה, ובהמשך אני גם מנסה קצת לשתף אתכם, שנעשה משהו ביחד, הולך? בסדר? אז אנחנו נפתח בקולית שהייתה אמורה להיות לפניי, אבל מסיבות טכניות. היא תופיע, והקולית השיר שיר שנקרא בראשית, שזה בעצם גרסה עברית שכתבתי לשיר הברכיים של המשורר והמלחין דור מקליט, שמתאר ככה בתאווה וחשק את בריאת העולם עם הערה ועם איזשהו לקח בצדו. אני מזמינה את חברי הקולית לחשוף את שמותיכם.
ברוך, מוטי, אריק, מיניו ומיניו, לילדות נופר ושורן, ניר, ביף, סנטר, אופיר, טופיר, טוב ושי, גיטרות. נשמע. חושך ודממה מדבר אלוהים בקע יפי האדמה מעל הערוצים קורצו כוכבי העלומים בעשב וחדש הופיעו יצורים עימים והאדם היה מודע ברצף האינסוף כשאלוהים בחוכמתו שמר אותה לסוף התעצמנו מאז, התעצמנו מאז וכבשנו כיסא וגם נזר Time.
מרשים, מאוד בעל עוצמה. אני באמת מודה לכולם, לכל שהשתתף. המבצעת המקורית בעברית הייתה גלי עטרי, והמעבד היה אילן גלצברג. זה שיר שבילה הרבה שנים במגרש שלי. אני כתבתי אותו אחרי שראיתי את המבצע המקורי דון מקלין שביקר בארץ. דון מקלין היה ידוע שתמיד בהופעות שלו נקראים לו המיתרים. ובזמן שהוא מסדר מיתר חדש בגיטרה, הוא ככה מפתח איזה דיאלוג עם הקהל. והוא שר את השיר הזה בסוף ההופעה, כהדרן. ואני נורא התרשמתי, זה שיר מסובך, ארוך, עם הרבה מילים. הוא היה לבד, בא בלי להקה, רק הוא והגיטרה שלו. וכתבתי אותו בעברית, באמת להנעתי, ככה בשביל האתגר. וזה באמת שיר מאוד עשיר בתיאורים, בתיאורים של בריאת העולם, וגם בחריפות של ההזהרה שהמלחמה וההרס מאיימים על אנושות. וחיכיתי למבצע, ואני חושבת שכעבור באמת שנים לא מעטות, כשגלי הקליטה תקליט שלם משיריי, הצעתי לו אולי תבצע את זה והייתה מאושרת. ואני מאוד אוהבת את השיר הזה, אני מקווה שגם תהיה. השיר שנשמע עכשיו הוא בעצם שיר הזמר הראשון שלי, שהקהל מכיר. כן, אני עוד אספר אחר כך, אני כתבתי הרבה שירים לפניו, אבל שהקהל לא כל כך התוודע עליהם. מעברך, כוונתי לשיר מעברך. כתבתי אותו לזכרו של חבר ילדות שלי, אלדד קוק, שנפל במבואות ירושלים בהיותו בן 22. והשיר התפרסם בחוברת שאני וחברים אחרים של אלדד הוצאנו לזכרו. והוא באמת התגלגל בדרך מקרה לידיו של המלחין, יאיר רוזנבלום. מלחין מוכשר, נכונה, ואדם מאוד עסוק בשעתו, עבד הרבה מאוד עם להקות צבאיות. הוא הלחין את השיר ונתן אותו ללהקה שהוא עבד איתה אז, להקת חיל הים, עם הסולנית רבקה זוהר. ואני שמעתי את מעברך לראשונה, כשהעיר בא עם רבקה לשפעים כדי לשיר את השיר בפניים. זה היה יום קיץ, לוהט אוגוסט. בכל הקיבוץ היה פסנתר אחד בחדר אוכל. שככה היה מול החלון והשמש ככה להטה עליו, הוא לא היה מכוון. ובכל זאת, יאיר ניגן בפסנתר היחידי כאמור שאז היה בשפעים, רבקה שרה בעיניים דמעות, ואני כל הזמן שמעתי את הנקישות של הקלידים שלא ניגנו, כי הפסנתר לא היה מכוון. ועד היום, כשאני חושבת על מעברך, תמיד באוזן שלי יש איזה צליל שלא מבוטא, שלא מוגשם עד הסוף, והקלידים האלה שלא מנגנים. והרבה פעמים אני חושבת על היצירה שלי, שאולי זה מסביר למה רבים משיריי הם קצת נוגעים וקצת עצובים וקצת... כי יש לי איזה רצון ואיזה תשוקה לדובב את הקלידים האלה, לדובב דברים מושתקים. ואני מזמינה את החבר ורה ויצנר, שיגיד דברים משלו על מעברך. השיר מעברך. הקריאו בצובה בחדר אוכל בערב שישי הראשון לאחר שנדב נהרג בלבנון ב-1991. ההקדמה להקראת השיר הייתה כעת נקריא שיר שנדב מאוד אהב. וכך התגלגל לו השיר מהמקום האישי שרחל כתבה אותו למקום הציבורי של כולנו ואז חזרה למקום האישי שלנו פה, של נדב ישראלי, זיכרונו לברכה. Oh,
נתתי לו כל שאפשר ללתת, שיר וחיוך ורגליים לרקוד, ויד מעודנת ולב מעטט. ומה ברך לך משיריי, לא חשוב, זה יכול להיות ערב פורים, ערב מסיבה, אני תמיד מקפידה לשלב את מעברך, כי אני מרגישה שיש ביני ובין השיר הזה איזה קשר שצריך לשמור עליו, צריך לטפח אותו ולשמור עליו, אפילו אם זה מכניס בערב שירה איזה משהו מזיכרון של יום הזיכרון. אתם יודעים שרבקה זוהר, הזמרת המקורית של מעברך, הפסיקה לשיר אותו כמה שנים. והנימוק שלה היה שהיא לא רוצה לשיר יותר שירים עצובים. ואני קיבלתי את הנימוק הזה. והתבקשתי אפילו לשנות, אולי לשנות חלק מהשיר כדי שהיא תוכל לשוב ולבצע אותו. ואמרתי לה שהזמן יש לו חוכמה משלו, ואני בטוחה שהגלגל יסתובב ואנחנו עוד נחזור להזין לה. ואז הזמינו אותי יום לערב שירים, לערב בקאמרי, שירים של יאיר רוזבלום, המלחין של מעברך, ורבקה עלתה לבמה ושרה את מעברך בצורה פשוט יפהפייה, מאלף עד תו, בלי אף שינוי. ושאלתי אותה מה קרה, ואז היא אמרה לי שפנו אליה כמה משפחות, ואמרו לה שלהפך, כל פעם שהיא שרה, יש בזה משום איזה קמצוץ של נחמה, שמישהו זוכר, שמישהו מביע, ויש איזשהו המשך. ואני מקבלת את הנימוק הזה, ואני מאוד, יותר משמחה, שרבקה שבה לשור ולבצע את מעברך. לפני שנשמע את השיר הבא, אני רוצה לדבר כמה דקות על שיר שלא נשמע היום. זה שיר שהוא גם תרגום מאנגלית, שנקרא מגבוה. וזה שיר של באנגלית שמתאר איך העולם נראה מרחוק, מגבוה, יפהפה, אין מום בו,
כמו צובה בוויקיפדיה, ומקרוב, ככל שמתקרבים, שומעים את קולות המצוקה ורואים את הבעיות. באחת הנסיעות שלי פגשתי את המחברת של השיר הזה, שהיא מחברת אמריקאית, יהודיה, ג'ולי גולד, יש לה משפחה בארץ. זה שיר שתורגם לכל השפות בעולם, מאוד מאוד מוכר בעולם, והיא מכירה את כל התרגומים, כולל את התרגום לעברית. ואז היא סיפרה לי שהשיר הזה, שכאמור לא נשמע אותו היום, נבחר להיות שיר ההשכמה בספינת החלל מיר, שיר ההשכמה של האסטרונאוטים. ספינת החלל מיר הייתה ספינת חלל משותפת לרוסים ולאמריקאים, וכל בוקר כשהאסטרונאוטים פקחו את עיניהם, הם שמעו את השיר הזה. אני, כשאני שמעתי את זה, אני מודה, נתמלאתי קנאה לוהטת. מאוד מאוד הייתי רוצה לכתוב את שיר ההשכמה של האסטרונאוטים. ואז התחלתי לדפדף, כשאני אומרת אסטרונאוטים, האמת, אני לא מתכוונת דווקא לחלל החיצון. אני מתכוונת לאיזה תימהוני שיבוא ויסתובב בינינו, ישכין שלום, ישכך סכסוכים, ויביא קצת שלווה ונוחם לאזור הסוער והמסוכסך הזה. ואז התחלתי לדפדף בקדחתנות בספר השירים שלי ולחשוב מה הייתי מציעה שהאסטרונאוטים ישירו בשיריי, וזה יהיה השיר הבא. אני מזמינה את המבצעים שלו לעלות על הבמה. יקירתנו זיו שטייף, אלון סניר, ברוך וכינור וקרן מיכלית. המלחין של השיר הזה, גם הוא יאיר רוזנבלום, אתם זוכרים אותו ממעברך, וזה יהיה שיר שלא יכול להיות. עכשיו עשה לי מפויסת
ביום חולים כזה דרכנו מצטרבו. אני רוצה להזמין את משפחת בן יוסף לקטע לילדים, קטע בינתי, ואני מאוד סקרנית. יואב בהקללה ראשונה. בבית של יואב יש סל צהבה. מי גר בסל? הקללה של יואב. הוא לא כל כך גדול ולא כל כך קטן, הוא לא כל כך יפה. זה לא כל כך חכם. רוצה את זה? קח, קח. איך, ג'וני, נודל, איך, אמרתי עכשיו. הכלביו של יואב הוא חמוד, דו מצחיק ושובה, קופץ, מתרוצץ, מקשקש בזנב, מלקק, מתרפא, ואוהב את יואב. נו די, ג'וני, לך מפה כבר. נו די, ג'וני, לך, פישפה. יום אחד בצהריים, הכלבלה של יואב עזב את הבית. עברה שעה ועוד שעה, ביחד שעתיים, ועוד שעה ועוד שעה, ובינתיים במערב שקע השמש. והכלבלה לא שעת. ישב יואב, ישב, ישב, חשב יואב, חשב, חשב. איפה הכלבלב? איפה השובב? לאן הוא הלך? ולמה הוא עזב? וההורים הצטערו, ולא ידעו מה לעשות. הצטערו, הצטערו, אחר כך אמרו. יואב, יואב, תקשיב לנו עכשיו. נקנה לך טוקי, נביא לך צו. מה שתרצה, ארנב או ברפר. אולי תרצה פרענו שרבנו מוכנים לאדם. ישב יואב, ישב, ישב, חשב יואב, חשב, חשב, עמד על רגליו ואמר להוריו. תודה באמת, זה יפה מצדכם. תודה, רק תבינו, זה לא ייתכן. ועוד הוא הוסיף והסביר בקולו. תודה, אבל לא, אני לא רוצה טוקי, אני לא רוצה צו, לא ארנב, לא ברווז, וגם לא פרד משה רבינו רק את החמוד, רק את המצחיק, רק את הכלבלב השובב שלי, רק אותו אני רוצה. ואז, פתאום, לפני סוף היום, מי זה נובח בחוץ? מי קופץ, מתרוצץ, מקשקש בזנב? מי אם לא הכלבלב של יואב? איזו שמחה ואיזו פגישה, כולם צחקו וכולם התחבקו, ויואב ליטף את הכלבלב, חיבק את השובב, ואחר כך בשקט לחש לאוזנו. לא רציתי טוקי ולא רציתי צו, לא ארנב, לא ברווז, וגם לא פרד משה רבנו מניקוד על הגב. רק אותך רציתי ורק לך חיכיתי. והכלבלב נבח. התרפק וליקק ושיחק עם יואב, כי הכלבלב הזה, כי השובב הזה, את מי הכי הכי אהב, תגידו אתם. את יואב! זה היה קטע של משפחת בן יוסף, ואני אגלה לכם, זאת הופעה בכורה עולמית. באיזה שלב הוחלט במשפחה שאני אכתוב שיר לכל ילד במשפחה, והתחלנו עם יותם, שזה היה מין ספר מחבואים כזה, איפה יותם, יותם שם, יותם פה, היפופוטם, יפן, פקיסטן, והבן השני היה יואב, וכתבתי את הטקסט הזה, הכלבלב של יואב, וזה נתקע בחלק הגרפי, ונשאר במחשב שלי, והאמת שכחתי מזה.
אחר כך באו 8 בנות, ואני חייבת להם. ועכשיו שמוטי ביקש, שאל אותי אם יש לי משהו לילדים, פתאום נזכרתי בזה. אתם יודעים, המחשב זוכר הכל. כל שטויות, כל הסקיצות נשאר במחשב. היה מקסים, משפחת בן יוסף. ונראה, אולי בסוף אנחנו נצא מתרדמתנו ונעשה לזה משהו. זה ספרון, ואני מבטיחה לשלוח לכם. אני סיפרתי לכם קודם ששיר הזמר הראשון שלי שהתפרסם, שציבור מכיר אותו, הוא מעברך. אבל האמת היא שאני התחלתי לכתוב שירים בגיל מאוד צעיר, הייתי ילדה. יש פה ילדים שכותבים שירים? לא מוכרחים להתוודות עכשיו, אבל אני מניחה שבציבור כזה יש ילד אחד או שניים שככה כותבים בסתר שירים. ובאמת מה שחיפשתי, חיפשתי, ואני גדלתי בקיבוץ, בחינוך המשותף, וחיפשתי איזה באמת איזה אפיק לביטוי עצמי, וגם חיפשתי משהו שתהיה מוזיקה בחיים שלי. ומי יגיד הזה, אני חושבת הייתי בת 10 או 11, מה שנהגתי לעשות, זה באמת לקחת מנגינות של שירים מופים שאני מאוד אהבתי, ולחבר להם מילים משלי. וככה זכיתי בתור ילדה לעבוד עם גדולי המלחנים בעולם. כי בחרתי גם שירים ישראלים וגם שירים לועזיים, ואם אני מאוד ילחצו עליי ואני אעצום את העיניים, אז אני אוכל לזכור משהו מהשירים האלה. הם היו שירים נורא רציניים, ושאלת השאלות שמעתה, למה יש רוע בעולם? שבתור ילדה זה מאוד העסיק אותי, ולא נמצאה לי תשובה עד היום. לא, האמת לא היו לי תוכניות, לא חשבתי להיות משוררת שאני אגדל, לא אספתי את החומרים האלה, אף אחד לא עשה חוברת מהשירים האלה. אבל מדי פעם ככה הייתה איזו מחשבה, אולי מה הדברים האלה שאני כותבת, הוידועים, הקטנים האלה, אולי יש בזה משהו כמו שירים אמיתיים. ואז מה שעשיתי, הייתי מעתיקה לנקי, ושולחת, היו עיתונים שלא מדפיסים יצירות של ילדים. אבל נורא נורא התביישתי, ואיך חתמתי, אתם לא תאמינו. דניאל השריג, קיבוץ תל אביב. אני לא יכולה להסביר, יש פה דניאל השריג, ותמיד יש לי איזה אימה, שאני אפגוש איזה מישהי להתאגיד שלום, נעים מאוד שמי דניאל השריג. עד עכשיו זה לא קרה לי. אבל בטח יש כזאת, ואני גם לא יכולה להסביר את זה. למה דניאלה? למה שריג? למה קיבוץ תל אביב? אני ידעתי שתל אביב זה לא קיבוץ. אבל השארתי ככה איזה רמז למהותי האמיתית. והאמת שבשפעים אחר, ידעו שאני כזאת ילדה חולמנית ולא נורא חרוצה, ולא מצטיינת בדילול תירס, מה שנכון. אבל לא זיהו אותי, ובאמת התפלאו מה זה קיבוץ תל אביב ומה זה... בסופו של דבר, בעיתון, ראו את החותמת על הבול, והתחילו לכתוב דניאל השרי קיבוץ שפעים. ואז כמה מאומה, מי זאת? אף אחד לא הכיר אותה. אני לדעתי, מה עברך הודפס בחוברת פנימית, שכולם ידעו שאני כתבתי את השיר הזה לילדד. אתם יודעים, שרציתי לכתוב משהו לילדד, באופן טבעי, אני כתבתי יצירה מחורזת, שיר. ואם תדע, אני הרי לא ידעתי שיאכינו את השיר הזה, אבל אם תסתכלו בו, תראו שמקננת בו מנגינה. זה בלדה עם פזמונים, עם שורות חוזרות, כי זה מה שנהגתי לעשות. ולדעתי, אם הייתי יודעת שמה יברך יולחן, יולחן והתפרסם בציבור, הייתי עד היום חותמת בשם דניאל השריג. אבל זו אופציה שכבר אין לי. אנחנו נשמע בהמשך מקבץ של שירים. את עוד יום, שיר שילחין מתי כספי, שזה מין מינור מסתרדות כזה. ישיב אותו דן וגילי סולומון, ברוך על הכינור שכבר הכרנו, קרן על החביל שכבר הכרנו, ואיגור וצ'לו שכבר הכרנו. כמו עשב וניסן, הקולית, אני אפרט השימות שלהם לבמה. אני רוצה להגיד כמה מילים, בסדר? דבר ראשון, לכבוד הוא לי שאת פה בערב הזה, מרגש, וזה
זה מקסים, תודה שבאת. אני אומן יוצר, וכותב, ומלחין, ופשוט אנשים כמוך הם מקור להשראה, והשבוע באמת אריק איינשטיין נפטר, ופשוטי זה הפיל, כי גם כאילו, הרגשתי כאילו סבא שלי נפטר. הרגשתי, זה בן אדם שגדלתי עליו, זה בן אדם שאני באמת, באמת, חשתי קרוב אליו אפילו שמרחוק. ובאמת, אני חושב שהדור שלכם, הדור של האנשים שבאמת יצרו דברים שהם אבן יסוד במוזיקה הישראלית, זה משהו שאני, זה הדרך שבה אני הולך. ותודה.
משהו, בכל פעם שאני נוגע בשיר הזה, עולה בי זיכרון אישי שקשור לחבר שהיה איתנו ולא. איתן ליב נפטר באופן פתאומי, ובת שבע, בשבעה, פנתה אליי ואמרה לי, ברוך, אני מבקשת שתשאירו משהו. ואני חיפשתי ואמרתי, רבתי טלפון ואני אומר, בת שבע, נראה לי שמצאתי שיר. והיא אומרת, לא, אתה חייב להגיד לי. אמרתי, בת שבע, נראה לי שמצאתי שיר. השיר זה כמו עשב בניסן. והיא אמרה, לא, אני רוצה לראות אותו. אז לקחתי את הספר של רחל, עם יורים של נתן, והלכתי לבת שבע, והיא הסכימה, ועכשיו אנחנו נשמע את השיר. אפשר לברוא יופי, ולפעמים התכלית שלנו כמחברים זה לעשות מצרות יופי.
אני באמת מאמינה בזה, אני גם שומעת פה, אתם רואים שאנשים נזכרים בכל מיני דברים, זה באמת נכון. כי שירים הם פינות הנצחה לא רק לאנשים, גם למקומות, גם לרגשות, גם לחוויות שהיו. ואני רוצה לקרוא לצוות שזאת אלה, עם אלון, תום ושי ואופיר טוקמן. בבקשה. ועכשיו שני קטעים קצביים שכתבתי עם ירוסלב יעקובוביץ', ששנית לראות את השם לירון, ואני מזמינה את הצוותים, בבקשה. מאחורינו עומדת חבורה נפלאה של שינשינים שהולכים ללוות את השיר בשפת הסימנים. אז אני מתחרפת גם מהידיים.
יום אחד אולי אפוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אבחר, יום אחד אולי אפוס כנפיים.
המדרגות האלה לא פשוט. אני עכשיו, אחרי השירים הסוערים האלה, שירים קצת יותר עדינים, אני מזמינה את צוות חלומות, את ליאת, אבישג ואלעד, ואחר כך נתנה את צוות רק אתמול, שזה עיניו ודן. חלומות של אתמול שר לעבור נרדות לא יכול כל החושך לחבות על מצע השלכת
גבירותיי ורבותיי, מי שמצטרף אלינו, צה"ל עזב את לבנון אחרי 18 שנים. אין יותר חייל צה"ל על אדמת לבנון בשעה זו. 6:43 הבוקר, טנק המרכבה האחרון עוזב את אדמת לבנון. אם תיקלה לרשת השבילים, בטח תראה אחד החיילים שברצון הייתי מחבקת לו רק היה פתאום ניצב מולי. אם תסתובב בינות האוהלים, שם נמצא אחד החיילים. אם הוא ישן, עצור ואל תפריע, לו אבוא בחלומו. בצל של העלים בלי להפר אחד מן הכללים. אם הוא חונה סמוך מאוד לנחל, תו אשתקף במים הצלולים. כמו אחרים הוא לובש מדי חקים, ולרגליו נעליים כבוד. רק שבעיניי הוא אינו דומה לאיש, הוא יחיד ומיוחד. רחוק יותר מירושלים, רחוק יותר משפעים, רחוק יותר מאמריקה. אבל אני רוצה שתעזרו לי, הילדים, האחים של הילדים, ההורים של הילדים, הבני הילדים של הילדים וכו'. כל פעם שאני מגיעה נותנת סימן, תתמסרו למנהיגות שלי, וכל פעם שאני מזמינה אתכם, אתם אומרים,
רחוקה, רחוקה, אבל שנשמע כמה זה רחוק. נעשה ניסיון, 2, 3, ובפעל הרחוקה, הרחוקה. ויצא לכם כמה פעמים להגיד את זה, וכל פעם שזה יהיה יותר רחוק. וזה הולך ככה. ומספרים. מעבר לשיירת ההרים המתקמרת, בנפאל הרחוקה, רחוקה. ניצב מקדש תפארת, זאת אומרת שכמוהו עוד אינך. לא ראית? ומספרים, כלואה ציפור הפלא שבאבן מפוסלת, איפה? בנפאל הרחוקה, רחוקה. צמאים פילי האבן מנגד מבזבזת את ממיה, נזרקה. אוך שתעוף, תעוף, תעוף, תעוף ציפור האבן אל תכלת הזקה, אז הפילים המפוסלים יוכלו סוף סוף לנוע ולגמוע את מימי המזרקה. ומספרים, אז יעלם הרשע ולא ישתלם הפשע, איפה? יגיע תור השפע וגם כל חסר הישע לא ידעו עוד מצוקה. ומספרים, עדיין לא ידוע אם מחר או עוד שבוע. תעוף ציפור האבן אל התכלת הזקה. אוך שתעוף, תעוף, תעוף, תעוף ציפור האבן לא תהיינה מלחמות. המזימה והאימה יהיו רק זיכרונות מן השנים העגונות. ומספרים, עדיין לא ידוע אם מחר או עוד שבוע, איפה? תעוף ציפור האבן, אך תמיד אישה יושבת ונוטשת מבטה. ומספרים, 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 איפה? בשקט. תודה רבה, מחר סיבוב הופעות. ואני מפנה את הבמה לריקוד אנשי הגשם, כן? באמת שהתשוקה שלי והפנטזיה שלי שדרך השירים אנחנו נוכל קצת לתקן את העולם. יש איזה שיר שאני נורא אוהבת של אחרים שמתאר את היד הרשעה שמונפת באוויר עם המאכלת, ופתאום נשמע את המנגינה הכי מקסימה בעולם והיד הרשעה קופאת באוויר. ואת זה הייתי רוצה לעשות אני וחבריי, שהשירים שלנו יהיו כל כך יפים שהיד הרשעה תקפא באוויר. אני רוצה... באמת, אני לא פה, אני לא כל יום מאמינה בזה, אבל יש, אני יודעת, פעם ביום איזה כמה שניות שאני מאמינה שנוכל לעשות את זה, אבל כאמור זה קצת מתעכב. עכשיו, השירים שנשמע עכשיו הם שירים מאוד שגורים ומאוד מוכרים, ומה שקורה בשירים מאוד שגורים ומוכרים שמוברים ליד האוזן. אז אני מבקשת מכם להקשיב להם, ככה כאילו שמעתם אותם בפעם, לא ראשונה, זה שנייה.
ואולי להתוודע עליהם מחדש. אז זה צוות נחמה, יפית, אלון, קרן ואיגור, ואחר כך כמו צמח בר, אלמוג, ניב ושי. נשמע?
משפט שניים על חשבון התקציב. זה הולך ככה. שיהיה יומכם כמו מניפה נפרסת. שיהיה לבכם פתוח לאלו. קו של אור וקו של חן וקו של חסד. שאפשר לראות אותם גם מקרוב. שתהיו קלים כעננים ותזכו לשורש בשמיים. קו של חן וקו של רחמים, שאפשר לראות גם מקרוב, שתביטו בעיניים. ואחר הצהריים, מי שהוא יקרא מן המרפסת, ושמכם יהיה כלחן, ואיתו תוכלו לקחת קו של אור, וקו של חן, וקו של חסד, שתהיו ערים כסקרנות של ילד, ושירכם יביא לכם מן השורות קו של אור וקו של תום וקו של תכלת שאפשר לראות אותם גם מקרוב. שיהיה חלום לכוכבים ולכל סיפור יהיה שומע. שיהיה מקום לאהובים שאפשר לראות גם מקרוב. שתביטו בעיניים. ואחר הצהריים מישהו יקרא מן המרפסת, ושמכם יהיה כלחן, ואיתו תוכלו לקחת קו של אור, וקו של חן, וקו של חסד. תודה רבה.
אבל רגע לפני שאת הכיסאות נאסוף. ראשית נודה לרחל שפירא על ארץ ישראל. ערב זה הופק ובוצע כמעט כולו בידי חברי ובני הקיבוץ, וזה היה כבוד גדול בשבילנו לעבוד, בשבילי לעבוד עם כולם, שהתגייסו מיד בלי שום תירוץ. אז נודה כמובן בכל צועה רמה לכל אלו שהופיעו על הבמה, למנימי הזמירות, עינב והקולי, שור, נופר, רחל ושילונית, לאיה, אלמור, לאה, קורל ומתן, לאד ולילה, אישי, גילי ודן, שני, קרל, רחל ויפיד, ומנחמים, כולכם עשיתם פה שמח, הצלחתם. לנגנים שהפליאו ואולי אף יותר, אבישג, דן, אלון וניב שליטפו את הפסנתר. הופיעו את הבן על הטיפול, קרן על החליל, ברוך על הכינור והניצוח של הערב והכלים, איגור על הצ'לו, תום על הבאס ושי שאת הגיטרה החשמלית תפס, למשפחת בן יוסף ושנית על ההצגה המשעשעת, לברה שסיפר והרחיב את הדעת, משנת השירות שרקדו ועשו סימנים, וכמובן תודה נוספת לעוד מארגנים, לאורי, נתנאל ושי שניצחו בסבלנות, אין קץ על ההגברה, ולאותה מוצ'ה שהרים את התמורה, ולכל אלה שתמכו ושמם לא הוזכר, מפאת זיכרון נמוך בשלב זה של חיי, תודה שנתתם מזמנכם היקר. לחג החנוכה הזה, בין האירוע פותח, מקווים שנהניתם וחג הורים שמח. כולם כמובן, כיוון שאני אשתו של אלעד שטייק, מוזמנים לפאב כתום, תמיד נחמד להרים כוסית בסוף היום. תודה רבה. והמון המון תודה לג'ין שטייק ולג'ין הערב.